עם חרדל דל דל, אוכל מהעוגה והיא שלמה, מה, זה אצלי בנשמה. מה, זה כיף להיות קצת מבולבל, זה כיף להיות קצת מבולבל. מחיאות כפיים מבולבלים. רגע, עצור. רגע, עצור. תקשיבו טוב, שנייה, לא נתפ... זה שעמדתם זה בסדר, אין לי בעיה. בואו ננסה לעשות משהו עכשיו, שנייה. אני רוצה, זה נביא פה, נביא כאן ככה. יש בלונים כאן מתנפחים? למה אני לא רואה בלונים מתנפחים? נגמרו הבלונים? מכרו? אז שייצרו חדש. תביא לי לפה איזה 4 בלונים מנופחים יפים של יובל המבולבל. 4, ונפסיק להעיף אותם למעלה בשמיים. תביא לי 4 בלונים. טוב, אנחנו עכשיו נעשה מה שאני לא עושה בדרך כלל. זה חדש, זורמים. אנחנו עושים דבר כזה. אנחנו עכשיו, קודם כל, זה פה משימה. הבנות, יש לנו, שימו לב, זאת עם בלרינה, זאת ליאור. אז מי זאת טליה אחותך? מהדין. זו ליאור, זאת אליאן, אליור, אליאב, אלישור, אליחר, ליאל, אלי, א' זה, וסרינה, יפה. הבנות, אתן השופטות עכשיו, מה שעושים דבר כזה. אנחנו נחלק 4 בלונים כאלה גדולים שעפים לשמיים של יובל המבולבל, למי שצריך לעשות מה שאני אומר. שימו לב, בואו נראה, תקראו לבעל הילדים. כולם ידיים למעלה, על הראש, על הכתפיים, על הבטן, בידיים על הראש. לא להתבלבל. ידיים למעלה ועל הבטן, בטן. ידיים למעלה, למטה, בלבלת. ועכשיו כולם מרימים ידיים גבוה, למעלה, וכולם, אנחנו נסתכל טוב מי עושה את זה יפה. אתם תקבלו את הבלונים, תראו שאני אגיד לך מתי אתם הולכות לתת לילדים. מי שעושה כאן עכשיו איתנו ביחד, מסיבה. כולם קופצים גבוה, טלבוניום, רגלה, כולם. כשאני רוקד, אני שמח, נותן לקצב אותי לבלבל, את הבעיות אני שוכח.